הכי הכי הכי, אני מזמינה את דוקטור שינקולבסקי, כי אלונה היא תלמידתה האחרונה של דוקטור שינקולבסקי בארץ, בינתיים. ואנחנו מקווים שיהיו לך עוד תלמידים, דוקטור. ויש לי איזה שתי שאלות לדוקטור שינקולבסקי. בואי. את תרצי לשבת, דוקטור? לאט לאט. אני בקשר עם דוקטור שינקולבסקי הרבה זמן. אני לא הייתי תלמידתה. אבל האנרגיה והכוח שלה בהעברת ההוראה והמקצוע תמיד סקרנו אותי. אז יש לי לה שתי שאלות, דוקטור. מאיפה הייתה לך המוטיבציה הזאת והרצון להעביר את המקצוע הזה אלינו? וגם יושבים פה חלק מהדור החדש שמעבירים את השרביט, ואולי יש לך כמה דברים מהחוכמה שלך להגיד להם. אז רגע. אני רוצה לפנות לעירית עובדיה אלסברג, כן, שמכבדת אותנו ומציגה אותנו, מציגה את המשפחה, כן. אני רוצה גם כן באמת כולכם, חברות יקרות, חברים יקרים, ובמיוחד לברך את שתי הזוכות בפרס, כן. אחת שהכרתי ואחת שלא הכרתי, אלונה יונטוב, תלמידתי האהובה, כן, בינתיים אחרונה שגומדת PhD אצלי, היא לא היחידה, היו עוד פה כמה בארץ, גם בחול, כן, ושמחה גם כן לברך את הילד, אלל כהן אורגד, ואם זה סימן שאני לא הכרתי אותה מקודם, זה סימן שהארכיונאות מתפשטת. כן? שיש אנשים שעוסקים בארכיונאות ושלומדים, כן, ועובדים, ושאני לא הגעתי אליהם. אז עכשיו, בבקשה, מה רצית לשאול אותי? כן. רצית? מאיפה? מה יש לך להגיד אם גליה יושבת פה? סיימתי את החוק לימודיי, תואר ראשון ואחר כך תואר שני באוניברסיטה העברית, כן, והיסטוריה אהבתי משחר ילדותי. אז מה אפשר לעשות אם לא רוצים ללמד היסטוריה בבית ספר תיכון? כי הדבר האחרון שאני רוצה להתעסק זה עם משמעת. בגלל זה רק מאז אותו זמן רק לימדתי אנשים מגיל 18 ומעלה או אחרי צבא, זאת אומרת הוראת מבוגרים. ואז פרופסור ביינארט, זיכרונו לברכה, אמר לי, את יודעת, יש קורס לארכיונאות ופותחים עכשיו את המחזור השני, כן?
ואז אני הלכתי ולמדתי ארכיונאות. ולמדתי המון ממורי ורבי, פרופסור אלסברג, אבל לא רק ממנו. נראה לי וחסרה לי פה חברתי האהובה, זוהר אלופי, שאני מאחלת לה באמת הרבה בריאות וכך הלאה. אז מזה נכנסתי וראיתי שזה התחום שלי. וזה לא רק התחום שלי מבחינת העבודה היומיומית, המעשית, אלא ללמד ארכיונאות. ואז התחלתי ללמד בקורסים שארכיון המדינה, או גנזך המדינה של אז, היה גם כן מארגן יחד עם נציבות שאלות המדינה, כן, וגם כן עם משרד הפנים וכך הלאה, והתנסיתי והצלחתי. והתחלתי לראות שארכיונאות זה ייעוד, ארכיונאות זה משהו שמנציח את האדם, שמנציח את העולם, שמנציח את המדינות, ממציא מן הפרט אל הכלל, גם התחום הרשמי וגם התחום הלא רשמי. וכשאני עושה הערכת חומר ארכיוני, אני קובעת מה ישמר לדורות הבאים. ומכל התחומים, באמת הערכת חומר ארכיוני זה הדבר שאני הכי אוהבת. אבל לא רק זה, לא רק זה. ויצא שהתחלתי אחרי שהיינו בשליחות שהיינו בארגנטינה, סחבתי הרבה ארכיונים יהודיים שיגיעו הנה, לארכיון הציוני המרכזי, לארכיון הכללי לתולדות העם היהודי, וככה הלאה, כי ראיתי שהמרכז של הארכיונאות ושל המחקר של העולם היהודי זה פה במדינת ישראל. ככה הדברים קצת השתנו. אבל ב-1974 התחלתי ללמד במחלקה של אוניברסיטת בר אילן, מה שנקרא היום המחלקה למדעי המידע. וב-1985 התחלתי ללמד בבית הספר לספרנות, ארכיונאות ומידע, מידע נוסף אחר כך של האוניברסיטה העברית, שלצערנו הרב ב-2003 נסגר. שם אני לא רק רוצה להיכנס לפרטים, אבל לימדנו דברים שהיום לא מלמדים, התקדמנו יחד עם הטכנולוגיה והמהפכות שהביאה לנו הטכנולוגיה, כן? אבל אחרי שנסגר הבית ספר הזה, זאת השקיעות הכי גדולות של אני חושבת של האוניברסיטה העברית, שאני מאוד מאוד אוהבת את האוניברסיטה העברית, ממש אלמא מאטר שלי, כן? אחרי זה נשארנו יתומים, כי בבר אילן העניין נכנס, אבל לא לגמרי. אז אני ארגנתי 4 מחזורים של, שפה נמצאים, שלמדו 4 מחזורים של MA ארכיונאות ברמה של תואר שני. וזה החזיק את האיגוד הארכיוני, מה? לא הספקתי להגיד את זה. אתה חושב שאני לא אתן את הקרדיט לאיגוד? איך יכולתי להקים ולרכז 4 מחזורים ברמה של MA? כן. עכשיו, בגלל שאני רואה בזה את ייעוד החיים שלי, החיים המקצועיים, ויש לי הזדמנות מלאה עם הארכיונאות, כן, גם כן העברתי את הדברים האלה גם כן מחול, גם כן לחול, כן, וגם בחול לימדתי, וגם בחול הדרכתי
PhD, כן? זה דבר שכשדברים שיוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. ומי שמלמד עם כל הנשמה, אז זה עובר. כי זה כל שיעור, זה בא לידי ביטוי. כל התייחסות של לתלמיד, לתלמידה, זה בא לידי ביטוי. אז ככה אני ניסיתי ומנסה אפילו בשנים האחרונות להעביר הלאה, ושכולכם, כל אלה שנמצאים פה ואלה שלא נמצאים פה, יקחו את המקצוע הזה כייעוד בחיים, לא לדבר שמרוויחים ממנו משכורת. אני לא מזלזלת במשכורות, אבל זאת הכוונה. ואיך אפשר יהיה להגיד, אולי לקראת הסוף, שבסיכומו של דבר, להעמיד תלמידים הרבה, היא מצווה שלא כולם זוכים בה. והיא דורשת הרבה אהבה והרבה מסירות. כן? ואני מאוד מאוד מאושרת שזכיתי בזה. זכיתי להעביר, ומה שאני מאוד מקווה, הארכיונאות מאוד התקדמה. היום אנחנו שניים שמופיעים ושותפים למחקרים בינלאומיים. זה הכוונה לאסף קרקטינסקי, דוקטור אסף קרקטינסקי ואני, שעכשיו עוסקים באינטרפארס, כן, שעוסק בלהכניס לארכיונים בינה מלאכותית. ועכשיו אז זהו. אז אני רוצה לראות... כן, נכון. שלב 5 של אינטרפארס. ראינו בשלב הקודם, אני מחפשת את אלה שיוכלו להיות המשכים שלי בוודאי, וגם כן של דוקטור אסף טרקטינסקי, גם כן לא רק בפנים פה, אלא גם כן בתחום הבינלאומי. תודה רבה לכם.